גם כן של איש דת איראני שבא ומנסה בעצם להוכיח, לטעון, אללה מסייע לנו, כל מה שאתם אומרים זה שטויות, הקורונה היא דבר שאללה יכול להילחם בו, ולכן הוא באמת מלקק את מיני טועי קירות המסגד הזה, בהחלט, אתה יודע, סרטון קטן שאולי מספר סיפור איזושהי ישועה, בקשת ישועה מעלה, ספק גדול אם זה מה שיעזור להם שם.